משפחת נבואני מהכפר הדרוזי ג'וליס היא משפחה מכובדת ומוערכת ששילמה מחיר כבד. פה תמונים החללים של משפחת נבואני, עימד, הצנחן הדרוזי הראשון שנפל במלחמת לבנון, עמל שהוא גם צנחן, וסעיד, ואחרון טירן שהיה בשירות בתי סוהר. 1 בינואר 2008, נציגי קצין העיר דופקים על דלתה של משפחת נבואני, ששלושה מבניה משרתים בצהל. היינו אני ואימא בבית, אז מישהו דפק בדלת. הסתכלתי והרבה חיילים וסבא ודוד וראש המוצא. אז באה אימא, כאילו הסתכלה מבה, ישבה על המדרגות. אמרה, תגידו לי רק השם שלו. הבן תמיר נבואני, הלוחם הדרוזי הראשון בסיירת מטכ"ל, נהרג. אתה כמעט מאבד את ההכרה, פתאום אתה רואה שאיננו בתוך דקה. ילד חכם, ילד חייכן כל הזמן. לא ידעתי שהוא לא במטכ"ל ולא ביחידה ולא סיפר כלום. החבר'ה שלו מהיחידה הגיעו לכאן אצלנו, ישנו לילה אחד ואכלו ארוחת ערב, ואז כבר נודע לי הכל, וזה היה כבר בשלבים האחרונים שלו ביחידה. הוא אמר לי, אל תדאג כל הזמן שאני אעשה את זה ואסיים את זה בגדול. זה היה בשעה 2-3 בלילה. אבל היה חושך אימים שם, תחילת החודש אין ירח, וכנראה איפה שהוא הלך, באמצע ההר יש שם איזה מפולת, והיה רך והוא נפל. ואז הקצין שלו מנסה בכל הדרכים, לא גילה כלום. אחרי שהשמש זרחה בשש, 5:30, הוא עלה להר למעלה, ואז הוא ראה אותו למטה בתוך הוואדי. הם לא מפקירים אותנו לרגע. תמיד מתקשרים, תמיד באים, תמיד שואלים. בראשון לראשון תמיד בכל שנה יורדים לדרום, איפה שהוא נפל. וכשאנחנו נכנסים לשטח בפנים בג'יפים, אז אנחנו פוגשים אותם כבר הם שם, נמצאים בפנים. הקשרתי אליו פה אל בן. הלוואי שכל עם ישראל יזכה לחברים כאלה, למשפחות כאלה. יצא לנו להכיר אדם שלא מדבר הרבה, אבל עושה המון. אשתי עדיין לא יצאה מזה, שהיא יושבת לבד. אתה מרגיש כבר שהדמעות יורדות. כאילו, במה תנחם? قبل 5 ايام اخ له قال وين بدي يرجع على البيت قلت له فيش جواب صعب كثير الواحد هيك بلا كان يوم عيد ميلادي وانا مش عارفه يعني عم بال احضر اكل في البيت جايب كعكة حلوة من زيه وعملوا لي مفاجأة يعني في البيت كنت في المطبخ كانت الكعكة حلوة من زيه لأنه يشتا إمونا هزوت هو زي هشعة شلو مكتوب يعوزير لانو زي مكيل كنرأي شيء אלוהים לא רצה לתת לו שימשיך את הדרך. הכי כואב זה אימא, כי אימא זה הכי, הכי אוהבת, הכי... אין מה לעשות. שלא יהיה עוד צער, לא לכם ולא לנו. נראה לו כל עם ישראל.